בוקר טוב, יום רביעי, אנחנו עם היום בכנסת. שלום, טל שלם. שלום, עמיחי אתרי. מה נשמע? בסדר, מעניינים. בסדר גמור, מה? דרמות, כן. דרמה. אתה מתרגש? אתה מרגיש ככה? אני לא מתרגש, אני בעיקר מותש. אתה זוכר אי פעם, האמת היא, האם אתה זוכר אי פעם שהייתה כזאת ציפייה לבחירות, לוועדה לבחירת שופטים? כאילו, תמיד זה יצר פה... בכנסת הרבה אקשן של דילים, אבל... לא שכל המדינה דיברה, שסבתא שלי, שלכאורה קיימת, גם היא ידעה מתי הבחירות לוועדה לבחירת שופטים, חד משמעית. בדיוק, אז בעוד זמן קצר ראש הממשלה אמור לכנס את ראשי הקואליציה כדי לדון איתם בהחלטה. אני חושבת שזה די ברור שנתניהו לא רוצה שהשיחות בבית הנשיא יתפוצצו, שהוא לא רוצה שייצאו עכשיו המונים לרחובות, כמו בליל הפיטורים של גלנט, ונראה לי שלכן... אנחנו בסך הכל באירוע שאנחנו... לכאורה בשליטה, כן, השאלה היא בעיקר כמה מועמדים בסוף, שורה התחתונה, כמה מועמדים יהיו מטעם הקואליציה. אם יש יותר מאחד, האירוע יכול להסתבך. כן, אבל אני כאילו, תן לי לנחש שתהיה דרמה, ינסו לייצר המון המון דרמה עד הרגע האחרון, ובלי כמובן להרוס את הדרמה של היום ואת הציפייה של היום עם ספוילרים, נראה לי שבסוף האינטרס של נתניהו כאן... הוא די ברור, והוא גובר. וזה ייגמר במועמד אחד. אני מעריכה שזה ייגמר במועמד אחד. אחר כך השאלה, מה הלאה? מה ביום שאחרי? האם הוועדה תכונס בכלל? מה, כן. בדיוק, האם הוועדה תכונס? האם הקואליציה תדרוש לחוקק את החוקים באופן חד צדדי? האם נתניהו יודע היום שהוא מחוקק את החוקים באופן חד צדדי? אין ספק שיש בקואליציה מי שרוצה. ודאי. אז בוא נשמע את מה שדברים שאומר היום, אמר אתמול יו"ר ועדת החוקה, שמחה רוטמן. אני בהחלט חושב שבהליכי בחירת שופטים יש צורך בנציגות של האופוזיציה, ולכן גם בהצעת החוק שמונחת על שולחן המליאה הכנסנו לא נציג אופוזיציה אחד אלא שניים, כי אנחנו חושבים שלאופוזיציה יש תפקיד חשוב בתהליך. מצד אחד, מצד שני, כאשר אנחנו רואים את האופוזיציה, מה שהיא עושה בהרכבה הנוכחי, שהיא לא מוכנה לשתף פעולה, אני לא רואה שום טעם בהכנסת נציג, בוודאי לא נציג של מפלגת יש עתיד, כאשר ראש מפלגת יש עתיד, ראש האופוזיציה, לא רק שהוא לא משתף פעולה בתוך הכנסת, הוא מעודד אנשים אלימים לתקוף חברי כנסת מהקואליציה. טוב, הוא אמר בעצם בהרבה מילים, אני הייתי רוצה לבחור שני נציגים מהקואליציה, נכון? כן, אבל לא בטוח שההחלטה נתונה בידי שמחה רוטמן, אבל כדי לדבר קצת יותר על הוועדה לבחירת שופטים ומה המשמעות שלה בכלל, אז מצטרף אלינו פרופסור אדם שנר, מרצה למשפט חוקתי מאוניברסיטת רייכמן. בוקר טוב, אדם. אהלן, מעניינים. שלום. אז זה נכון שיבחר, אולי כנראה יבחר, נציג אחד מהאופוזיציה, נציג אחד מהקואליציה, אבל בעצם כל הזמן אומרים לנו שאנחנו בכלל צריכים להסתכל על הבחירות בעוד שבוע וחצי, הבחירות בלשכת עורכי הדין. בוא תעשה לנו רגע סדר על הוועדה לבחירת שופטים בהרכב הנוכחי שלה, למה זה משנה האופוזיציה, ולמה זה משנה בכלל לשכת עורכי הדין. אוקיי, אז קודם כל מה שאמרת זה נכון, אבל זה גם, במובן מסוים גם לא כך נכון, תלוי לגבי מה, זה יותר מורכב. אז יש לנו את הוועדה לבחירת שופטים, שהיא קיימת בישראל מאז 1953, שיש בה שלושה שופטים שבית המשפט העליון, אחד מהם זה הנשיא, או במקרה הזה הנשיאה, יש לנו שני שרים, אחד ממוסר המשפטים, שהוא עומד בראש הוועדה, הוא זה שמחליט מתי לכנס אותה, והאם בכלל לכנס אותה. יש לנו שני חברי כנסת, לפעמים זה חבר כנסת אחד מהקואליציה ואחד מהאופוזיציה, היו הרבה שנים שזה היה ככה, אבל גם היו הרבה מאוד שנים שבהם זה היה שני חברי כנסת מהקואליציה. כן, זה לא תמיד אחד ואחד. ויש לנו שני נציגים של לשכת עורכי הדין, שמי שבוחר אותם זה לא ראש הלשכה, ולכן החשיבות של ה... עירות בלשכה הן קיימות כמובן, אבל זה מי שמוכר להם זה המועצה הארצית, לפי המפתח המפלגתי, רשימתי של לשכת עורכי הדין. ולראש הלשכה, נתקלתי בימים האחרונים בכל מיני טענות על תקופת אפי נווה, ההשפעה שלו על ועדת האתיקה של הלשכה. אז ההשפעה שלו על אותה מועצה ארצית היא לא קיימת? זאת אומרת, נגיד שאפי נווה נבחר, או אם זה כל ראש לשכה אחר, הוא לא יכול להשפיע על דמותם של שני הנציגים האחרים? הוא יכול להשפיע, והוא כמובן גם עושה שימוש בכוח הזה, זה אחד מהדברים שבאמת יש לו כוח להשפיע, אבל זה גם מאוד מאוד תלוי, לא רק בזה שהוא ראש הלשכה, אלא גם מה המערך, הקונסטלציה הרשימתית במועצה הארצית. כי תזכור שאפי נווה, יש גם בחירות לאפי נווה, כן? אבל יש גם את הרשימות עצמן. ולכן יש לו כוח והשפעה,
וזה, אני לא רוצה לזלזל בזה, אבל זה לא סוף הסיפור. אבל זה גם לא סוף הסיפור במובן אחר, שזה לא מבטיח ליריב לוין או לקואליציה של דם מוחלטת. בוא נגיד שאפי נווה מנצח נגיד, ואפי נווה עושה את הדילים שלו והולך עם יריב לוין, זה עדיין לא יספיק מבחינת הקולות שיש להם כדי למנות מועמדים לעליון. זה יספיק להם למנות מועמדים לבתי משפט השלום והמחוזי והעבודה וכולי, כי שם צריך רק 5 מתוך 9 חברי הוועדה, אבל לגבי העליון צריך 7 מתוך 9. אבל זה יספיק להם כדי למנות נשיא לעליון, לא? שזה אחד האירועים שכאילו יריב לוין מאוד מאוד מושקע בהם לכאורה. זה כמובן אם לא ישמרו על הנוהג של הסניורטי. עכשיו הנוהג של הסניורטי הוא באמת רק נוהג, הוא לא מעוגן בחוק. החוק היום מאפשר, קובע בעצם מי שממנה זה הוועדה, ולא צריך לגבי הנשיא 7 מתוך 9, נכון? ולכן זה יכול לתת לו שיטה בנשיא, וברגע שיש לו גם שיטה בנשיא, ואם הנשיא הוא כאילו נשיא שהולך איתך ומזוהה איתך, אז זה גם הכל הנכסף כדי להשיג את הרוב של 7 בתוך הוועדה, לגבי אמונים לעליון. אבל עוד משהו, אני רוצה גם לעשות פה איזה חישוב אחר, תגידו לי אם אני טועה. אם יריב לוין מצליח למנות כן 2 נציגי קואליציה, ועוד 2 שרים, ועוד ראש לשכה ו2 נציגים אחרים מהלשכה, שהם לטעמו, אז זה 6. אוקיי, סליחה, אני לא יודע חשבון. כן, זה 6. כן, לא, לא, אז אני, כן, זה 6. אבל אדם, אני רוצה לקחת אותך קדימה, כי יריב לוין, שר המשפטים, הוא בכלל אומר שהוא לא בטוח יכנס את הוועדה. ואם הוא לא יכנס את הוועדה, ככה אומרים לנו באופוזיציה, מהר מאוד יגיעו עתירות לבגץ שהוא צריך לכנס את הוועדה, אבל אז אומרים לנו בסביבת יריב לוין, בגץ לא יכול להתערב בזה, כי הוא בניגוד עניינים. האם האירוע הזה יצעיד אותנו לקראת מה שאתם אוהבים להגיד, משבר חוקתי? לא, כן. קודם כל, אני לא חושב שזה מקרה קרס של ניגוד עניינים, אוקיי? נתחיל לפי הסדר. קודם כל, הוועדה היא באמת מי שעומד בראשה, מבחינה אדמיניסטרטיבית, זה שר המשפטים, ולכן שר המשפטים אחראי על הלוז ועל הכינוס. וכאשר מעכבים את הוועדה, זה כמובן אפשרות, זה קרה, אגב, פעם אחת בצורה מובהקת, כאשר דורית, כאשר שיחה ציפי לבני, עיכבה את הכינוס של הוועדה, סביב המינוי של, המינוי של גביזון, אם אני זוכר נכון, אבל, אבל זה לא קורה. אז צריך להבין שיש משמעות אדירה לאזרחי ישראל, בגבי העיכוב, כי יש מחסור גדול מאוד בשופטים, יש הרבה מאוד תקנים שהם פנויים עכשיו, ולכן כל הסחבת והבירוקרטיה שאוהבים לדבר עליה, זה רק יחמיר פה עוד לא מכנסים. אבל אתה יכול שנייה להסביר, זאת אומרת, הוא יכול לכנס את הוועדה ולהגיד, אני לא מעלה על סדר היום את השופטי העליון, אבל כן, הוא כן פועל בצנרת הנמוכה, שמה שאמרת שחסרים? כן, אין שום בעיה. אוקיי, אז למה שלא יעשה דבר כזה, טל? אז קודם כל יכול, קודם כל יכול כמובן גם להגיד, היום אנחנו נעסוק בשלום, במחוזי, או לא משנה מה, וזה גם קורה. לא תמיד ממנים שופטים לעליון, והווייקנסיז בעליון בישראל, תזכרו שהולכים להגיע רק באוקטובר, עם, עם 3 פלישות. אז זה כרגע לא הדבר באמת הכי הכי דחוף, יש לנו כמה חודשים. אבל רק, אני, רק לסיכום, אז סדר היום הוא בידיו של שר המשפטים, סדר היום של הוועדה, והוא מחליט אם היא מתכנסת וגם על מה היא מדברת. נכון, אבל אני רוצה להגיד משהו לגבי הסיפור של ניגוד עניינים. זה לא כזה ברור שיש פה ניגוד עניינים. בדרך כלל אנחנו תופסים ניגוד עניינים, במובן הזה שהבן אדם עצמו מנוע, כי למשל, קרוב משפחה שלו נגוע לעניין, יש לו איזו זיקה כלכלית בכל הסיפור. כאן הטענה היא לא ניגוד עניינים מסוג כזה, זה לא ניגוד עניינים פרסונלי, אלא ניגוד עניינים מוסדי. אבל אם זאת הטענה, ואנחנו באמת חושבים שזה נכון, אז בית המשפט לא צריך לדון בשום דבר שקשור לסמכויות שלו. למשל, אז הטענה גם צריכה להיות שכל מה שקשור לרפורמה המשפטית, גם זה בית המשפט לא יוכל לדון, כי זה קשור לביקורת שיפוטית ולמינוי שופטים ולפסקת ההתגברות. אבל ברור שזה לא נכון, כן? ברור שאנחנו חושבים שזה, זה, גם יש פה איזה ניגוד עניינים מוסדי, זה לא מסוג כזה שצריך לפסול את בית המשפט ובכלל לדון בו. ברור, אני לא חושב. כן, טוב, אז אבל האם אפשר לייצר עצמנו לופ נוסף בתור מדינת ישראל? בדיוק, יכול להיות שזה מה שיקרה. אנחנו נגיד לך תודה רבה, פרופ' אדם שינר מאוניברסיטת רייכמן. תודה רבה. תודה לכם. ולנושא אחר, היום תערוך הוועדה לענייני ביקורת המדינה, דיון בנושא אשפוז ילדים בבתי חולים, דוח שנתי של מבקר המדינה לשנת 2023. רק השנה, מעל 217 תינוקות ננטשו במהלך אשפוזם. מרביתם נולדו להורים מהפריפריה הגיאוגרפית או החברתית, וכרבע מהם מהמגזר הערבי. כדי לדבר על הנושא הקשה הזה, אנחנו אומרים שלום לאפרת יסעור, מנכ"לית עמותת חיבוק ראשון. בוקר טוב. בוקר טוב.
אהלן. תגידי, הנתונים האלה נשמעים, לא יודע, טל ואני דיברנו על זה לפני השידור, זה נשמע כאילו לא מציאותי, איפה, באיזה עולם אנחנו חיים ש-217 תינוקות ננטשו בחצי הראשון של השנה הזאת? לא, לא, זה 217 תינוקות שאושפזו בבדידות במהלך שנת 2022. אוקיי. אנחנו באמת נגיע היום לוועדה לביקורת המדינה כדי להעלות את המודעות לתינוקות נטושים ובודדים שמאושפזים ללא עורף משפחתי תומך לתקופות ממושכות, זה יכול להיות שבועות, יכול להיות חודשים. אז בואי רגע תספרי לנו, בואי תספרי לנו לדוגמה, כלומר כמובן בלי להיכנס לפרטים, אבל תני לנו דוגמאות, כלומר מאיפה הילדים מגיעים? איפה הם נמצאים? מי מביא אותם לבתי החולים? מה הנסיבות? בהחלט. אז קודם כל אני אגיד שבעצם נכון להיום אף אחד במערכת הבריאות לצערי לא אוסף נתונים לגבי התינוקות. כל השאלות האלה שאתם שואלים, אף אחד לא מדווח, אף אחד לא אוסף את הנתונים. אנחנו בחיבוק ראשון עוקבים אחרי התופעה הזאת כבר 20 שנה, ואנחנו יודעים באמת לאפיין ולהגיד איך היא מתפזרת באוכלוסייה, באיזה בתי חולים, באיזה מחלקות אשפוז, יש יותר ילדים כאלה, באיזה פחות, ככה אנחנו בונים גם את הכוח המקצועי שלנו שמגיע להתנדב ולשהות עם אותם תינוקות. וככה כדי לסבר את האוזן, מי הם בעצם התינוקות האלה? זה יכול להיות תינוקות שנולדים מאוד חולים ונשארים לאשפוז ממושך כשההורים שלהם מחליטים לא לגדל אותם, ואותם תינוקות יישארו באשפוז בבית חולים עד שהם יועברו למשפחת אומנה או למשפחה שתאמץ אותם. בתקופה הזאת אנחנו נכנסים עם כוח האדם המקצועי שלנו שמתנדב ומלווה את התינוקות האלה עד שישוחררו מבית חולים ועד שתימצא להם משפחה לטווח הרחוק. זה יכול להיות מצבים כמו תינוקות שמגיעים לאשפוז בצו רווחה או צו משטרה בעקבות חשד להזנחה או לאלימות בתוך המשפחה, ואז התינוקות האלה, גם זה יכול לקחת, תלוי במקרה, זה יכול לקחת זמן עד שיוחלט מה יעלה בגורלם, ובעצם בנקודה הזאת אין מענה. המערכת לא בנויה לתת יחס קרוב ואישי לכל תינוק שמאושפז בבדידות, היא בנויה לתת טיפול מקצועי מהשורה הראשונה לכל אחד. אבל זהו, אבל אז מה הציפייה שלכם בסוף כארגון? איפה הטענה למדינה? המדינה עושה את שלה, והיא, גם כמו שאת אומרת פה, בין המילים שלך, אני מבין שאת מעריכה את איכות הטיפול הרפואי שניתן בישראל בכלל, ולתינוקות ולפעוטות קטנים בפרט, ובתוך הדבר הזה, הטענה היא אולי צריכה להיות מופנית להורים, לחברה האזרחית, שהיא, יש פה נטישה די גדולה של תינוקות. ואיפה זה עומד מול המדינה? אז אני אגיד שקודם כל האחרונים שאנחנו צריכים לבוא אליהם בתלונות הם הורים. יש נסיבות מאוד מצערות שגורמות לאנשים להיות לא מסוגלים לשהות ליד התינוק שלהם. אני יכולה להגיד לך שאנחנו מטפלים הרבה פעמים גם בתינוקות שמגיעים לאחר תאונת דרכים שכל המשפחה עברה, אפילו פיגועים, מצבים של סבבי לחימה של אמהות שנאלצו להשאיר את התינוקות בבית חולים ולרוץ להיות עם התינוקות שלהם במקלט, אמא נכה שהתינוק שלה מאושפז חצי שנה ואין לה איך להגיע תחבורה ציבורית לבית חולים, המון המון מקרים, אמהות שמאושפזות בעצמן, עקב סיבוכי לידה, מחלות קשות וכולי. אז בטח שאנחנו לא נפנה אצבע מאשימה להורים. למעשה, מה שאנחנו באים היום לבקש ולהגיד בוועדה בכנסת, כשאתה לא מכיר את התופעה, כשאתה לא מכיר בה, אז אתה גם לא יכול לתת לה מענה. וזה משהו שחייב להשתנות. לאף תינוק לא מגיע להתאשפז כשהוא כאוב וחולה במשך שבועות וחודשים לבד. זה משהו שצריך לתת לו מענה מסודר ורשמי. אנחנו עמותה קטנה, פרטית, שלא מקבלת תמיכה לצערי מאף גוף במדינה. אנחנו נותנים את המענה לכל תינוק שאנחנו יכולים, אנחנו מצליחים להגיע למאות תינוקות בשנה, אבל אנחנו יודעים שיש עוד מאות שאנחנו לא מצליחים להגיע אליהם, וזה משהו שחייב להשתנות. ועל זה אנחנו בעצם, העמותה שלנו מעבר לזה שהיא נותנת יד ומסייעת לתינוקות, ובעצם לא רק לתינוקות, גם למשפחות שנקלעות לסיטואציה משברית בחיים וזקוקים לתמיכה הזאת, אנחנו גם פועלים היום בזירה הציבורית להעלות את המודעות גם במשרד הבריאות, במשרד הרווחה, במערכת הבריאות, בכנסת, בכל מקום שאנחנו יכולים, כדי שהנושא הזה ישתנה, שיתחילו להכיר בו, לדווח, לתעד, להבין
את היקפי התופעה, את המאפיינים שלה, ואז גם אפשר יהיה לתת לה מענה הולם. ברור. טוב, אז נאחל לך באמת הצלחה בעבודה החשובה הזאת, וגם בהעלאת המודעות. אפרת יסור, מנכ"לית עמותת חיבוק ראשון, תודה רבה. תודה רבה. סיימנו. זה המשך לוח שידורנו להיום ב9 ועדות, ב-11 מליאה, ב-6:30 תכלס, ב-7 תא הכתבים, ב-7:30 המוסף היומי, ב-8 המדד, ב-8:45 הספילרים, ב-10 משחק חוץ, תני לנחש. ובשעה לא ידועה, בדיוק. הדבר הכי חשוב ביום הזה. הרייטינג המרכזי בזמן הבחירות הוועדה לבחירת שופטים. הוועדה חריפים, כמו שאמרנו בהתחלה, אף אחד לא חלם שנגיע לרגע שבו נחכה לשעה המדויקת שבה תיפתח הקלפי. אבל בואו תצפו בזה כאן, רק כאן, בערוץ הכנסת. כל היום להשאיר את הטלוויזיה הדלוקה על הערוץ הזה, כדי שלא תפספסו את רגע ההצבעה. תודה רבה, טל. תודה רבה, מיכל. להתראות.